אז הנה השאלה מתוך הלומדות שצהל מספק לכם המתגייסים או המועמדים לשירות. ויש טעות. השאלה ככה, כמו שאתם רואים, ביקשו מעשרה תלמידים, וזה כתוב במילים, בסדר, לא כתוב המספר 10, אלא מעשרה תלמידים לבחור מספר בין 1 ל-10, לפניכם טבלה המציגה את אחוזי הבחירה בכל מספר. למה לכתוב טבלה שיש דיאגרמה, אבל זה לא נורא, זה פחות חשוב. ולא חשובה השאלה, מה תהיה התוצאה, שלא ניכנס לזה. תשימו לב, יש בעיה עם האחוזים שהשאלה הזו מציגה. מביאים לנו את הדיאגרמת העוגה הזו, והיא אומרת, נניח 3% בחרו, לפי הדיאגרמה, 3% בחרו את המספר 8. כמה זה 3% מ-10 תלמידים? זה 0.3, כן? זה לא 3, זה 0.3. זה בעיה, כי אנחנו מדברים על תלמידים, תלמידים צריכים להיות בני אדם, חלקים שלמים, או במקרה הזה, כי זה מספר מדויק של תלמידים. 15% למשל בחרו את המספר 2. אז 15% מ-10 זה 1.5. זה לא טוב, בסדר? 1.5, תלמיד וחצי בחר. אז זה עלול להטעות את מי שמסתכל ורואה את המספרים האלה. כנראה שיש לכם טעות, לצהל יש טעות בקטע הזה, הם צריכים לתקן את זה. הם יכולים להחליף את זה ל-100, ביקשו מ-100 תלמידים, ואז המספרים מסתדרים. דוגמה, 3% בחרו 8, אז 3% מ-100 זה 3 תלמידים. מספר שלם של תלמידים. 15% בחרו מספר 2, אני חושב. אז בסדר, 15% זה 15% זה 15 תלמידים. או מילה יותר עדיפה, שאתם אומרים, ביקשו מקבוצת תלמידים. מקבוצת תלמידים זה יותר טוב. כי באמת, זה לא חשוב המספר, מה שקובע זה האחוזים לצורך השאלה. אז, צהל, תתעורר, תתקשרו לרמטכ"ל, תודיעו לו שיש בעיה בלומדה, שיתקנו, מקבלים מספיק כסף, מספיק תקציבים, שיעשו את זה כמו שצריך. ביי ביי.